אני מבחינתי כל משכנתה שאני עושה, אני יודע שא' יכול להיות שאני מציל משפחה מהסתבכות כלכלית, ב' אני יודע שבעוד 5, 7, 10, 15 שנה הם יהיו במקום אחר לגמרי ממה שהם היום בזכות אותה עסקה שהם עשו היום. גם בזכות אותה משכנתה טובה. ויש מלא, לוקחים משכנתה של 500,000 שקל, מיליון שקל, אחרי 5 שנים רוצים למכור את הדירה, עדיין צריכים להחזיר מיליון שקל. פתאום צריכים להחזיר קצת יותר. ולא מבינים למה זה קרה. ושם אגב נמדדות עסקאות משתלמות רווחיות או לא. תכנס כל חודש לאפליקציה של הבנק לראות שמשהו שם לא זז, או אם אתה תראה שכל חודש אתה משלם 4-5 ואתה רואה 1,500, 2,000 שקלים יורדים לי מהחוב, ואני חייב פחות מחודש לחודש, זה משכנתאות שאני עושה. וזה גם משהו שמבחינתי הרבה אנשים צריכים לדעת לנהל את זה. אף אחד בבנק לא יתקשר אליך, יגיד לך, שומע צח, אתה ואשתך יכולים לקצר פה איזה 5 שנים באהלן רק כי יצאו מסלולים חדשים וכי היה איזשהו שינוי בריביות שיכול להשפיע לטובתכם. אתה לא תיקח אחריות, לא תהיה לך יוזמה לבוא ולבדוק את זה, וכן להתעניין, כן ללמוד, כן לעקוב, כן כל חודש יורד, לא יורד. סביר מאוד להניח שיש מישהו אחד שירוויח, זה הבנק וזה לא אתה. הם יודעים להרוויח הכי טוב, עשו איזה כמה מיליארדים עכשיו, ברבעון הראשון. ברבעון לפניו, ברבעון קודם לכן, לא היה רבעון שהוא פחות או יותר הפסדי לבנקים בערך, מאז שיש גרפים פחות או יותר.